קרן פלדמן מרמת השרון בהצטיינות, מרגנית פרץ מעץ אפרים בהצטיינות, ענת ציון מנתניה, יונית ציון קרי מבני ברק בהצטיינות, יונתן ציון קרי מבני ברק בהצטיינות, לימור קאופמן מחיפה, רבקה קפיזון מחולון בהצטיינות, אנסטסיה קגן מהוד השרון, מרינה קוגוסוב מבאר שבע, יואב קוגלר מאלקנה בהצטיינות, דנה קלר כהן מכפר סבא, משה רונן ממבשרת ציון בהצטיינות יתרה, רעות רוקח מנחשון בהצטיינות, ספיר רסקין מגבעתיים בהצטיינות, ביאת שבתיים מנשר בהצטיינות, שמרית סגב בזק מקדימה צורה, מאיה שדה מפתח תקווה בהצטיינות, הילה שחר חבצלת מבית חנניה בהצטיינות, זאב שמיל מראש העל. Margie gone? Yep. Oh, she just went down. All right.